לירושלים עירך ברחמים ברחמים תשוב ותשכון בתוכה כאשר דיברת ותשכון בתוכה כאשר דיברת לירושלים עירך ברחמים ברחמים תשוב ותשכון בתוכה כאשר דיברת ותשכון בתוכה כאשר דיברת איי ובני אותה בקרוב בימינו אי בניין עולם וכיסא דוד עבדך אוי מהרה לתוך תפקיני ובני אותה בקרוב בימינו אי בניין עולם וכיסא דוד עבדך אוי מהרה לתוך התפקיד. על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו, וזוכרנו את ציון, על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו, וזוכרנו את ציון, על נהרות על נהרות בבל, ושם ישבנו גם בכינו, וזוכרנו את ציון, I'd like to share a passage with you from the Shulchan Aruch law code. But the passage is ostensibly about law, but I think it really is about coping with tragedy and the ways that sometimes we're inside and sometimes we're outside of that experience. So the laws are the laws of Tisha B'Av, and one of the laws is that Haroeh Arei Yehuda B'Chorbanan, Omer Arei Kodshecha Hayu Midbar, the Korea. One who sees the cities of Judah in ruin says, your holy cities are a wilderness, and then tears his or her garment. One who sees Jerusalem in ruin says, Zion has become a wilderness, a desolation, and tears his or her garment. And one who sees the temple, she or he says, our holy house, our glory, where our ancestors praised God, has been consumed by fire, and all that was dear to us is ruined.
and tears her or his garment. And if you see the cities around Jerusalem, and then you see Jerusalem, and then you see the temple, each time you tear a bit more of your clothing as a sign of mourning. The vantage point of the author of this law is of an outsider, someone who comes to Jerusalem from outside of it. And coming from outside, you're overcome by the destruction that you see first in the area outside of Jerusalem, and then the Temple Mount. And so you need to react because you're coming from the world where things look normal, but suddenly you're in Jerusalem and you see what the author imagines as ruins. And to show on your body the feeling that you have, that there is a tear in the heart of the world, you tear your clothes. Literally, you wear your feelings on your garments. For us this year, we're not outside of a tragedy, but we are inside of it. There's no one in the world who comes as a pilgrim to this time. We are all inside. While our clothes are not torn, for many of us, our hearts are. Of course, there are many differences between the destruction of the temples in Jerusalem, the end of political independence for the Jews for 2,000 years, and this time of coronavirus. You really can't compare them. Tisha B'Av marks many tragedies in our history. According to tradition, it's the day that the spies returned with a bad report, when the battle at Beitar was lost, when the Jews were expelled from England and then later Spain. Each one of these times was unique, and each one deserves its own kind of contemplation, a consideration of the specifics of what happened and when and why. But I think the power of Tisha B'Av is that while it marks those specific moments, it's also a day for all of the feelings that one might have had along the way, both inside those experiences, to come out. It's a time for feelings to transcend each one of those events and actually to provide the common thread that connects them. And these are the feelings that most of us try not to share. This year, it will be hard not to read the Megillah and connect the feelings in that book to my own. And I think that's the power of the book of Eicha, is that while it describes a specific event that we should think about, it also expresses feelings that many of us have right now. Eicha yashva vadad. The city of Jerusalem sits alone. And tonight, so many of us do as well. Bacho tivke balayla. The city cries at night. And so do many of us. Kol shareh shomamim. The city gates are empty. And so are the streets of our great, great city. The thing that makes our city, makes New York itself, is no longer there. In so many ways, it is empty, and we are all in our homes. And so while Tisha B'Av is not coronavirus and coronavirus is not Tisha B'Av, the feelings that it evokes when we are confronted with and from the inside, they feel really familiar. And we ask, how could this be happening? Why are so many alone? How can we hold on to hope in this time? And Eicha's answers to this question might not be our own, but the feelings the book evokes, at least for me, are very familiar. At the end of the book, there's a twist. There's a different kind of emotion. Take us back, O Lord, to yourself, and let us come back. Renew our days of old. Hashivenu Adonai Elecha v'nashuva, Chadesh Yameinu kekedem. And that expresses a different emotion, but also, I think, a common trope for this time, that hope that we can return. We know that things won't be as they were, and neither will we. We won't be the same either. But that hope of return to a time of safety, of feeling safe, a return to a time of being together, a return of a time to not be doing this on computer. We know we all have a ways to go before we are outside the experience. We are still inside of it, feeling all of the feelings. And now, in the middle, we must find ways to repair what is broken in our country, our world, our lives. Tonight we feel and tomorrow we think, but as Tisha B'Av comes to an end, we need to challenge ourselves. What is something I can do right now to fix and mend?
Where can I write that check? Who can I call? What's the thing of beauty that I can offer the world? Where can I bring order to my own world so that things will feel a little more in control as Tisha B'Av ends? What needs my needle and thread this year? I hope that even now, even at the beginning of Tisha B'Av, that we can catapult ourselves to the end of the book of Eicha and to the end of the holiday and feel that sense of renewal. Chadesh Yameinu Kekedem, renew our days as of old. This year, none of us are pilgrims to a world turned upside down. We read Eicha from inside Judah, inside Jerusalem, inside the destroyed temple, and we feel the tear in our hearts. But hopefully we can also feel something else, the stirrings of return and of rebirth, the anticipation of seeing Jerusalem being rebuilt before our eyes in peace, the vision of the world where once again we'll be able to sit together. Hinei matov u'manayim shevet achim gam yachad. It will be so good to be able to sit together once again. We're going to have different people chanting from the book of Eicha. And in the chat, I'm putting the information about the minions for tomorrow. Eicha yashva vada Air bat yam Hayta ke'almana Rabati v'goyim Sarati v'medinot Hayta lama Achot tivkem alayla V'dimata alechya Ilah menachem mikol ohaveha Koreha b'gduva Hayula le'oidim Alta Yehuda me'oni u'merchov avoda Yashva goyim U'matam anoah Korofei sigura ben hamitzari Yarchei Tzion avelo Yibli b'ei moed Oskarei shomimi Onei nenachi Yodot v'himala Hayu tzareha l'rosh oiveha shalu Ki Adonai hoga al rov peshaeha Olaleha al chushevi lifnei tzar Vayetze mibat Zion kol hadara Hayu tzareha K'hayalim lo matzu bireh Hayelchu v'lo cholach lifnei rodef Zachara Yerushalayim Yemei onya u'merudeha Kol machmudeha Asher hayu mimei kedem B'nfol ama be'atzar Ve'ein ozer la Rahu hatzarim sachaku al mishpateha Chet chat'a Yerushalayim Al ken v'nida hayata Kol mechabdeha hiziluha ki rahu ervata Kam hinencha v'tashov afor Tumata beshuleha Lo zachra acharita Ateret p'laim ein menachem la Re Adonai etzoni Yigdil oyeh
ידו פרס צר על כל מחמדיה, קראת הגויים באו מקדשה, אשר ציווית לא יבואו בקלה. כל הנאנחים מבקשים לכם, נתנו מחמדיהם, ואוכל להשיב נפש. ראה אדוני ואמיתה, כי הייתי זוללה. לא עליכם כל עוברי דרך, הביטו, אם יש מחוב כמחובי, אשר עולה לי, אשר הוגה אדוני ביום חרון אפו, ממרום שלח אש בעצמותיי וירדנה, פרס רשת לרגלי, ישיבני אחור, נתנני שוממה כל היום דבר. נזכר עול פשעי בידו, הסתרגו, עלו על צווארי, הכשיל כוחי, נתנני אדוני בידי לאוכל כול. צילה כל אבירי, אדוני בקרבי, קרא עלי מועד לשבור בחורי, גת דרך אדוני לבתולת בת יהודה. עלי ואני לוחיה, עיני יורד המים, כי רחק ממני מנחם משיב נפשי. היו בניי שוממים, כי גבר אויב, ארצה ציון בידיה, אין מנחם לה, ציווה אדוני ליעקב סביב בשריו, הייתה ירושלים לנידה ביניהם. צדיקו אדוני כפי ומריתי, שמעונה כל העמים. וראו מחובי, בתולותיי ובחוריי הלכו בשבי. קראתי למאהבי, המה רימוני, עיני וזקניי בעיר גבהו. כי ביקשו אוכל עמו, וישיבו את נפשם. ראה אדוני כי צר לי, מאי חמור מרו, נהפך ליבי בקרבי, כי מרו מריתי, מחוץ שכלה חרב, בבית כמוות. שמעו כי ננחני, אין מנחם לי, כל אויבי. שמעו רעתי ששו, כי אתה עשית, הבאת יום קראת ויהיו חמוני. תבוא כל רעתם לפניך ועולל עמו, כאשר עוללת לי על כל פשעי, כי רבות הנחותיי וליבי דברי.
תמשיך משמיים ארץ תפארת ישראל, ולזכר הדם רבב ביום אפו, לאדוני ולא חמל, את פניות יעקב הרס בעברתו, מבצרי בת יהודה הגיע לארץ, חילל ממלכה ושריה, גדל בכורי אף, כל קרן ישראל השיב אחור, ימינו מפני אויב, ויבער ביעקב כאש להבה, אכלה סביב, טרח קשתו כאויב, מצד ימינו כצר, ויהרוג כל מחמדי עין, באוהל בציון שפך כאש חמתו, היה אדוני כאויב בילה ישראל, בילה כל ארמנותיה, שיחת מבצריו, וירב בבת יהודה תניה ועניה, ויחמוס כגן סוכו, שיחת מועדו, שיקח אדוני בציון מועד ושבת, וינעץ בזעם אפו מלך וכהן. זנח אדוני מזבחו, ניער מקדשו, הזכיר ביד אויב חומות ארמנותיה, כל נתנו בבית אדוני כיום מועד. חשב אדוני להשחית חומת בציון, נתקיו לא השיב ידו מבעליה, ויבל חיל וחומה יחדיו אומללו, טבעו בארץ שעריה, איבד ושיבר בריחיה, מלכה בשריה בגויים, אין תורה גם נביאיה לא מצאו חזון מאדוני. ישבו לארץ ידמו זקני בציון, העלו עפר על ראשם, חגרו שקים, הורידו לארץ ראשם בתולות ירושלים. כלו בדמעות עיניי, חמר מרומי, נשפך לארץ כביתי אשר בדמי, בעטף עולה ויונק ברחובות קריה. לאמותם יאמרו איה דגן ויין, בהתעטפם כחלל ברחובות עיר, וישתפך נפשם אל חיק אמותם. מה ידך, מה אדם מלך,
ירושלים, מה אשווה לך ואנחמך בתולת בציון. יגדול קיים שברך מי ירפא לך. לווייך חזו לך שב ותפל, ולא גילו על עוונך להשיב שבותך. ויחזו לך מסעות שווא ומדוכים. ספקו עלייך כפיים כל עוברי דרך, שרקו ויניעו ראשם על בת ירושלים. הזאת העיר שיאמרו כלילת יופי, משוש לכל הארץ. פצו עלייך פיהם כל אויבייך, שרקו ויחרקו שן, אמרו בי לנו. אך זה היום שקיווינו, מצאנו ראינו. עשה אדוני אשר זמם, ביצע אמרתו אשר ציווה מימי קדם, הרס ולא חמל. וישמח עלייך אויב הרים קרן צריך. צעק ליבם אל אדוני, חומת בציון. הורידי חנך הדמעה יומם ולילה, אל תתני פוגעת לך, אל תדום בת עינך. קומי רוני ולילה, לראש אשפורות שפכי חמים, ליבך נוכח פני אדוני. שאי אליו כפייך, על נפש עול עלייך, עטופים ברעב בראש כל חוצות. ראה אדוני והביטה, למי עולות הכל. אם תאכלנה נשים פריים, וללי טיפוחים אם יהרג. במקדש אדוני כהן ונביא. שכבו לארץ חוצות, נער וזקן, בתולותיי ובחוריי, נפלו בך בחרב. הרגת ביום אפיך, טבחת לא חמלת. תקרא כיום מועד מגוריי מסביב, ולא היה ביום אף אדוני פליט בשרי, אשר טיפחתי וריביתי, אויבי חילה. אני הגבר ראה עוני בשבט עברתו, אותי נהג וילך חושך ולא אור, אך בי שוב יהפוך ידו כל היום. בילה ושרי ואורי,
שיבר עצמותיי, בנה עליי ויקף ראש ותלאה, במחשכים הושיבני כמתי עולם. גדר בעדי ולא אצא, הכביד נחשתי, גם כי יזק ואשבע, סתם תפילתי, גדר דרכי בגזית, נתיבותי איבה. דוב עורב הוא לי, ארי במסתרים, דרכי סורר ויפשחני, שמני שומם, דרך קשתו ויציבני, כמטרה לחץ. הביא בכליותיי, בני אשפתו, הייתי צחוק לכל עמי, נגינתם כל היום, הספיעני במרורים, הרבני לענה. ויגרס בחצץ שיני, הכפישני באפר, ותזנח משלום נפשי. נשיתי טובה, ואומר עבד נצחי, ותאכלתי מאדוני. זכורני ומרודי לענה וראש, זכור תזכור ותשוח עלי נפשי, זאת אשיב אל ליבי, על כן אוכיל. חסדי אדוני כי לא תמנו, כי לא חלו רחמיו. חדשים לבקרים, רבה אמונתך, חלקי אדוני אמרה נפשי, על כן אוכילו. טוב אדוני לקובב, לנפש תדרשנו, טוב ויחיל ודומם לתשועת אדוני. טוב לגבר כי שאול בנעוריו. ישב בדד בידום, כי נטל עליו, ייתן באפר פיהו, אולי יש תקווה. ייתן למכהו לחי, ישבע בחרפה. כי לא יזנח לעולם אדוני, כי אם הוגה וריחם קרוב חסדיו, כי לא אינה מליבו, ויגח בני איש. לדכא תחת רגליו כל אסירי ארץ, להטות משפט גבר נגד פני עליון, לעוות אדם בריבו, אדוני לא ראה. מזה אמר ותהי, אדוני לא ציווה, מפי עליון לא תצא, הרעות והטוב, מה יתונן אדם חי, גבר על חטאיו. נחפשה דרכנו ונחקורה, ונשובה עד אדוני, נישא לבבינו אל כפיים, אל בשמיים, אנחנו פשענו ומרינו, אתה לא סלחת. סקות באף ותרדפנו, הרגת לא חמלת, סקות וענן לך מעבור תפילה, שיחי ומאוס תשימנו בקרב העמים. פצו עלינו פיהם כל אויבינו, פחד ופחת היה לנו, השעת והשבר, פלגי מים תרד עיני על שבר בת עמי, עיני נגרע ולא תדמה, מעין הפוגות, עד ישקיף וירא, אדוני משמיים, עיני עוללה לנפשי, מכל בנות עירי. צדוני כציפור, אויבי חינם,
צמתו ובור חיי וידעו, and then בי צפו מים על ראשי, אמרתי נגזרתי. קראתי שמך אדוני מבור תחתיות, קולי שמעת, אל תעלם אוזנך לרווחתי לשבתי, קרבת ביום אקרא, אמרת אל תירא, רבת אדוני ריבי נפשי, גאלת חיי, ראית אדוני עבדתי, שפטה משפטי, ראית כל נקמתם, כל מחשבותם לי. שמעת חרפתם אדוני, כל מחשבותם עלי, שפתי קמי והגיונם, עלי כל היום, שבטם וקימתם הביטה, אני מנגינתם. תשיב להם גמול אדוני כמעשה ידיהם, תיתן להם מגינת לב, תעלתך להם, תרדוף באף ותשמידם מתחת שמי אדוני. איכה יואם זהב, ישנה הכתם הטוב, תשתפכנה אבני קודש, בראש כל חוצות, בני ציון היקרים, המסולאים בפז, איכה נחשבו לנבלי חרס, מעשה ידי יוצר, גם תנים חלצו שד, הניקו גוריהן, בת עמי לאכזר, קיינים במדבר, דבק לשון יונק, אל חיכו בצמא, עוללים שאלו לחם, פורס אין להם, האוכלים למעדנים, נשמו בחוצות, האמונים עלי תולה, חיבקו אשפתות, ויגדל עוון בת עמי מחטאת סדום, ההפוכה חמורגה, ולא חלו בה ידיים, זכו נזיריה משלג, צחו מחלב, עד מועצם מפנינים, ספיר גזרתם, חשך משחור טהורם, לא ניכרו בחוצות, צפה דורם על עצמם, יבש שייך העץ, טובים היו חללי חרב, מחללי רב, שהם יזובו מדוקרים מתנובות שדי, ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהן, היו לברוד למו בשבר בת עמי, כי לאדוני את חמתו שפך אחרון אפו, ויצאת איש בציון ותאכל יסודותיה, לא האמינו מלכי ארץ כל יושבי תבל, כי יבוא צער ואויב בשערי ירושלים, מחטאות נביאה, עוונות כהניה, שופכים בקרבה דם צדיקים, נאו עברים בחוצות, נגועלו בדם, ולא יוכלו יגעו בלבושיהם, סורו טמא קראו למו, סורו סורו אל תיגעו, כי נצו גם נעו, אמרו בגויים, לא יוסיפו לגור פני אדוני חילקם, לא יוסיף להביטם, פני כהנים לא נשאו, וזקנים לא חננו, עודנו תכלנה עינינו, אל עזרתנו הבל
ציפייתנו ציפינו, אל גוי לא יושיע, צעדו צעדינו, מלאכת ברחובותינו, קרב קיצנו, מלאו ימינו, קיבה קיצנו, קלים היו רודפינו, מנשרי שמיים, על ההרים דלקונו, במדבר ערבו לנו, רוח אפינו, משיח אדוני, נלכד בשחיתותם, אשר אמרנו בצילו נחיה בגויים, שישי ושמחי בת אדום, יושבת בארץ עוץ, גם עלייך תעבור כוס, תשכרי ותתערי, תם עוונך בציון, לא יוסיף להגלותך, פקד עוונך בת אדום, גילה לחטאותייך. זכור אדוני מהיה לנו הביטה וראה חרפתנו, נחלתנו נהפכה לזרים, בתינו לנוכרים. יתומים היינו ואינה אמותינו כאלמנות, ממנו בכסף שתינו, אצלנו במחיר יבואו. על צווארנו נרדפנו, יגענו, לא הונח לנו. מצרים נתנו יד, אשור לשבוע לכם. אבותינו חטאו ואינם, ואנחנו עוונותיהם סבלנו. עבדים משלו בנו, פורק אין מידם. בנפשנו נביא לחמנו, מפני חרב המדבר. אורינו כתנור נחמרו, מפני זלעפות רעב. נשים בציון עינו, בתולות בערי יהודה. שרים בידם נתלו, פני זקנים לא נהדרו. בחורים תיכון נשאו, ונערים בעץ כשלו. זקנים משער שבתו, בחורים מנגינתם. שבת משוש ליבנו, נהפך לאבל מחולנו. נפלה עטרת ראשנו, אוי נא לנו כי חטאנו. על זה היה דאבל ליבנו, על אלה חשכו עינינו. על הר ציון ששמיים, שועלים הלכו בו. אתה אדוני לעולם תשב, כיסאך לדור ודור. למה לנצח תשכחנו, תעזבנו לאורך ימים. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. כי מעוז מאסתנו, קצבת עלינו עד מאוד. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו
השיבנו אדוני אליך ונשובה עדי שמנו Tomorrow morning services will be at 9 o'clock. They're co-sponsored with Hadar. They're going to be in the backyard. People who signed up can be in the backyard of Shul. Everybody else is invited to be on Zoom. The link is in the email from today. Understand that there was a problem with the link from Sunday, so don't look at that email. Look at today's email for all the links. And the evening service in the end will not be a live service at 8:45. There will only be a Zoom service at 8:45, but the link is in today's email. I wish everyone easy fast, meaningful fast, and I hope that as the day progresses tomorrow, we'll all find a way to help rebuild what needs building and to sew up what needs sewing. Eli Tzion ve'areha kemo isha tireha vechivtu la chaguratzak al bal neureha alei armon asher nutash me'ash matzon adareha ועל מחרפל בתוך מקדש חדריה אלי גלות משרתיאל נעים בשיר זמריה ועל דמם אשר שופך כמו מימי יאוריה עלי הגיון מחוליה, אשר דמם בעריה, ועל בד אשר שמם, וביטו סנהדריה, עלי זבחי תמידיה, ופדיוני בחריה, ועל חילול כלי היכל, ומזבח כתוריה, עלי טפי מלאכיה, בני דוד גביריה, ועל יופיים אשר חשך, בעצר וכתריה, עלי כבוד אשר גלה, ואת חורבן דבריה, ועל לוחץ אשר לחץ, ושם שקים חגוריה, עלי מחץ ורוב מכות, אשר הוכו נזיריה, ועל ניפוץ אלי סלע, עולליה נעריה, עלי שמחת משנאיה, ושחקם על שבריה, ועל עינוי בני חורין, נדיביה טהוריה, עלי פשע אשר עבתה, צלו דרך אשוריה, ועל צבאות קהליה, שזופיה שחוריה, עלי קולות מחרפיה, בעת רבוף גריה, ועל רגשת מגדפיה, בתוך משכן חצריה, עלי שמך אשר כולם, בפי קמי מצריה, ועל תחן
ישבו לך כשוב ושמע אמריה. אלי ציון מהריה, כמו אישה בציריה, וחיבתו לך גורצק, אבא נעוריה. So I'm calling everybody an easing and meaningful fast.